Perek Mem Zain. רדי ושבי על עפר בתולת בת בבל, שבי לארץ אין כיסא בת כסדים, כי לא תוסיפי יקראו לך רכה וענוגה, כחי רחיים ותחני קמח, גל לי צמתך חספי שובל, גל לי שוק עברי נהרות, תגל ערבתך, גם תראה חרפתך, נקם אקח ולא אפגע אדם. גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, שבי דומם ובואי וחושך בת כסדים, כי לא תוסיפי יקראו לך גברת ממלכות. קצפתי על עמי, חיללתי נחלתי, ואתנם בידך, לא שמת להם רחמים, על זקן הכבדת עולך מאוד. ותאמרי, לעולם אהיה גברת, עד לא שמת אלה על ליבך, לא זכרת אחריתה. ועתה, שמעי זאת עדינה היושבת לבטח, האומרה בלבבה, אני ואפסי עוד, לא אשב אלמנה, ולא אדע שכול. ותבונה לך שתי אלה רגע ביום אחד, שכול ואלמון, כתומם באו עלייך, ברוב כשפייך, בעוצמת חברייך מאוד. ותפתחי ורעתך, אמרת אין רואני, חוכמתך ודעתך היא שובבתך, ותאמרי בלבך אני ואפסי עוד. ובא עלייך רעה, לא תדעי שחרה, ותיפול עלייך הובה, לא תוכלי כפרה, ותבוא עלייך פתאום שואה, לא תדעי. עמדינה בחברייך וברוב כשפייך, באשר יגעת מן נעורייך, אולי תוכלי הועיל, אולי תערוצי. נלאת ברוב עצתייך, יעמדונך ויושעוך הוברי שמיים, החוזים בכוכבים, מודיעים לחודשים מאשר יבואו עלייך. הנה היו כקש אש צרפתם, לא יצילו את נפשם מיד להבה, אין גחלת לחמם, אור לשבת נגדו. כן היו לך אשר יגעת, סוחרייך מן נעורייך, איש לעברו טעו, אין מושיעך.